כל מסעדה יהודית בבן גוריון, תל אביב, ברמת גן, לא רחוק. ויש ממש מבחר של אוכל, ממש... רגע, סליחה. תמונה. כאן מחירים. ויש מבחר גדול של אוכל. הכל נראה טרי ויפה ואוכל טוב, מבושל ככה, אוכל ביתי, יפה, טעים, רואים? ממש יפה, יש סלטים, יש קיגל, יש כל מיני, יש קיגל שנאפה כל הלילה ויש סלטים קרים, סלט חצילים כבד, כל מיני סלטים.